נציב יום לרפואת תהל בת רויטל, שהאסמה והאלרגיה יעלמו ולא יחזרו, והשם ישמור עליה, תהיה בריאה תמיד, אמן. אמן. אני הייתי שם במצרים, פרק ט"ז וי"ז, מסקנותיו של הכופר. במשך 3 השבועות אחרי המכה היה פרעה עסוק בקבלת דוחות בדבר יתרות המקנה ששרדו את הדבר. הפקידים שנשלחו לערי המחוזות השונים לאמוד את הנזקים חזרו בפנים נפולות, לא היו בפיהם נחמות כלשהן. מעט מאוד בהמות שרדו את המגפה. האומדנים הצביעו על הישרדות מזערית שאינה עולה על 10%. תחושת דאגה שררה בארמון המלוכה. המשק המצרי עומד בפני קריסה. אין זה פשוט להפסיד 90% מכלל בעלי החיים. אך לדידם המרגיז מכל היו הדוחות בדבר הישארותם של בהמות ישראל בחיים. הדיווחים שזרמו פנימה העידו כי באורח פלא מכת הדבר לא פגעה כלל בבהמות ישראל. פרעה החמיץ את פניו, ניכר שהדבר מעלה את חמתו. איש מלבדו לא ידע כי ניתנה למכשפים הבכירים פקודה חד משמעית לגרום למכת דבר המונית במקנה בהמות ישראל. אך לשווא שוב תהיה הוכחה לדברי משה, רתן בכעס, שוב יוכח כי אלוהי יהודים אמת. איש לא הבין כיצד מגפה המונית מדלגת בשיטתיות כה דייקנית על עדרים רבים כל כך רק מפני שהבעלים יהודי. פרעה לא יכול היה לשאת זאת. כתובע הנאחז בקנה קש שלח עוד ועוד חוליות בלשים לנבור ולרחרח אצל היהודים. אולי ימצא את סוד התעלומה הזו. אך לשווא התזכירים היו לקוניים. אין ממצאים מיוחדים. אצל היהודים הכל מתנהל כרגיל. אם כן, הדבר מוכיח את צדקת משה. ופרעה לא יכול לסבול זאת. השפתיים נחשקות בזעף. המצח נחרש כמתים. האין מוצא מהסבך הזה? מבעט לפרוזדור נשמעו פתאום צעקות של חדווה. מצאנו! מצאנו! 2 שוטרי חרש בעלי פנים משולהבות הוכנסו פנימה, וניכר שבשורות טובות בפיהם. הפנים של פרעה אורו. לרגע הזה הוא חיכה בכיליון עיניים. הגידו, מה בפיכם? כמה עדרים מתו ליהודים? ומה תכסיסי העורמה שנקטתם כדי לתת מגפה בצונם? תגידו לי גם איך הצליחו לשתות בנו עד שסברנו שלא הראה להם כלום. כל זה הוא כבר שולף טה-טה-טה-טה-טה-טה. הפקידים קדו ביראת כבוד. שוטטנו בין כל העדרים של היהודים. אמרו ברשת חשיבות. אמנם כולם נשארו חיים, רועים באח וכאילו לא הראה דבר, אבל כידוע אנחנו בלשים וטרינרים מיוחדים. לא שכחו לשבח את עצמם. כשעקבנו אחרי שבט דן, מצאנו מה שחיפשנו. מצאנו מה שחיפשנו. עיני פרעה מתקבצות, והם ממהרים לסיים את הסיפור. גילינו שעדר אחד לא שרד את הדבר. הבהמות נספו כולם עם הבהמות של המצרים. סיימו בשביעות רצון עצמית. כולם הביטו בהם בתימהון, לא מבינים מה העליצות. מה השמחה? מה? אם עדר אחד מת? אבל כל עדרי היהודים ניצלו. זה לא סיבה. מה הסיבה שעדר בודד? לפרעה זה לא הספיק. לזה הוא לא פילל. השאיר מבט לנוכחים,
ואמר, לו רק בהמה אחת מתה ליהודים, כבר הופרכו דברי משה. ברור קצר מעלה את העובדה הפשוטה. כי העדר הפגוע השתייך למי? לבן של שלומית בת דברי. היחיד שאומנם היה בן לאם יהודייה, אבל אביו היה מצרי. ולפני מתן תורה דינו כגוי. אז זה העדר היחידי של עוד מצרי. אך פרעה לא חיפש הסברים לצדקתו. כפי שהתנבא משה מראש, כך היה. פרעה נשאר בעמדה עקשנית, אינו רוצה להאמין, מסרב להיכנע. מכת הדבר פגעה באופן אנוש בבהמות הרבות, ועדיין לא שכנעה אותו. נו, נראה שיש להלקות בגופו, אולי רק אז הוא יבין. אז עכשיו מתקרבים אליו ולגוף. לפתע הגיחו משה ואהרון. כהרגלם נכנסו לארמון בלי נטילת רשות, מתעלמים מהשומרים והזקיפים הרבים. בפרעה מסב בהדרה על כיסאו המרומם, לפניו יושבים בהכנעה יועצים חרטומים רבים, לא מעיזים להניד עפעף, כמו דובר צהל, אך למראה הנכנסים בהדרת קודש, אחזה אותם הערצה עצומה. פרעה בגינוני המלכות כאילו נשכחו מהם. כולם נעמדו על רגליים ביראת כבוד תוך קידה עמוקה. כשקרבו השניים, כולם היו בתימהון. הידיים של משה ואהרון עמוסות היו בפיח שחור, מלוא חופניהם. איש לא שיער מה זה. בלא אומר דברים, נעמדו אנשי ההוד לפני כיסא המלכות, וגם פרעה מביט בהם כלא מבין. ללא אומר, שפך אהרון את תכולת שני חופניו לחופני משה, המלאים כבר בפיח משלו עד אפס מקום, ואל מרבית הפלא קלטו חופניו של משה גם את הפיח שבחופני אהרון. ולא די בנס הזה, מיד לאחר מכן רוקן משה את הפיח שבידו האחת אל תוך השנייה עמוסה לעיפה. ובאורח פלא החזיק החופן זו את תכולתם המלאה של 4 החופניים. משה הרים את ידו וזרק את האפר בכוח. באופן ניסי נדחף האבק למרחוק ועלה עד לרקיע, מתפזר על כל פני שמי מצרים ונוחת למטה ישירות על האדם ועל הבהמות. לא היה מנוס ממנו, הוא הגיע לכל פינה. הרוח החדירה אותו לתוך הבתים. כל בעל חי שפגע בו הפיח, פרחו בו הבעבועות חמות צורבות, מזליגות, שחין מאוס. הבריות לא הבינו מהיכן הגיע להם. אך אחת ידעו, כי העניין הזה של השחין כואב עד מוות. גרודים, גרודים, גרודים. שוב התמלאה מצרים ביללות בין קות אדם ובהמה, מתייסרים בייסורי תופת בין הפוגה. השחין החליש את הכוחות. חיוני היה לתת מנוחה לגוף האומלל. אך למרבה הצרה אי אפשר לשכב במיטה, אפילו לא לשבת על כיסא. הפצעים הרבים לפיפות כל הגוף במעטפת ייסורים דואבת, שלא הותירה אפשרות אפילו להתרחץ או לגעת בגוף, כל שכן שלא להתגרד. אבא שלי המנוח לקה בשחין בתימן. הוא אומר שנה עד שבא איזה ערבי ואמר איזה תרופה. הוא היה צריך לשכב רגל על כיסא והגוף ככה, וחלק של הגוף באוויר כל הזמן. אי אפשר, זה כמו דבק. ומגרד, וזה עם מוגלות, ומשהו, מתים מזה, בתימן היו מתים הרבה, היה שחין. לא היה פעם תרופות כל כך, הוא מצא איזה, לא יודע מה הוא אמר לו, ומאז הוא התרפא. בועות השחין תפחו להפליא, עד שהגוף איבד את צורתו.
משם חדר השכין לתוך האיברים הפנימיים, גורם לזיהום מעיים חמור חסר תקווה. גם הגורל של פרעה יושב על כיסא הרם לא שפר עליו, והוא הרגיש לפתע נקודות שונות בגוף צורבות אותו כעין מחוות אש. מהר מאוד התרבו נקודות לוהטות אלה עד שכל גופו הפך למעין בעירה שורפת ללא אש. היה זה עונש ברור על השעבוד החמור ביהודים תחת השמש הלוהטת ששרפה את עור בשרם. המצרים לא הרשו ליהודים לעבוד בצל. אילצו אותם לבצע את העבודות תחת קרני השמש הלוהטת, להרבות את ייסוריהם ולהעלות את חום גופם, וציוו עליהם לרוץ בשרב הכבד ולבצע עבודות במרץ רב. עבדול כרים הרגיש נבוך מאוד, גם גופו התמלא בשחין כבד, בשרו הפך לגוש של פצע כואב זב מוגלה. הגירוי היה חזק ביותר, הפצעים דקרו מבפנים כמו מחט, ההרגשה הייתה כאילו תקועה שם בפנים הפצע חתיכת חרס מכאיבה, לא ניתן להרגיע, אפילו לגרד לא ניתן. המוגלה זולגת ולא נותנת אפשרות לגעת במקום, כל העור בוער כאילו נשרף באש. בתחילה חשב לטפל בפצעים כי הוא יודע לרקוח עצי מרפא ויוכל לרפא את השחין. אך עד מהרה למד, הפעם אין מזור למכתו. הוא רק מרח את המשחה בגוף, מיד התווספו לגופו פריחות שחין צורבות. הוא צורח מעוצמת הכאבים. בצר לו החל לרוץ לבית ידידו, הרופא המומחה, בתקווה לקבל עצה רפואית מקצועית. כשהגיע גדל תימהונו. הרופא הנכבד עומד על שתי רגליו, מקפץ מעין ריקוד משונה, מנסה ללא הצלחה להתחמק מהכאבים הלופתים את כל גופו. בין קפיצה לקפיצה הוא מיילל, מעולם לא ראיתי כדבר הנורא הזה. הבחנתי בגוף 24 סוגי שחין. אסור להשתמש בתרופות, כי כל תרופה מיועדת לסוג שחין מסוים, וגורמת להרעלת סוגי שחין אחרים. אין מה לעשות, אמר הרופא. התחנן עבדול כרים, אני אשלם לך במיטב כספי. אתה מבין, מטובי רופאי המצרים. תן לי תרופה, אני אשלם לך ביד נדיבה. הרופא מביט בו נבוך, מאוכזב מהרווח העצום שנשמט מלפניו, כי אין לו תרופה. אבל יותר היה מוטרד שמפקפקים כבר ביכולתו ובכושרו המקצועי. בלחישת יודע סוד אמר, אומרים שאפילו המלך נפל למשכב מהזיהום הקשה שאחז בו, הוא מרותק למיטה, קודח מחום. אפילו מומחי הרפואה המלכותיים אין בידם לא שיעור. עבדול כרים חזר הביתה. הכאבים והבושה קשים מנשוא. הבריות מסתכלים על החרטום באופן מוזר. מתעלמים ממצבם מהם ותוהים איך המכשף הגדול. מוגלה משתפכת על כל גופו והוא לא יכול להציל את עצמו. כשנכנס הביתה נפנה להביט במראה ונחרד מהדמות המפלצתית שנשקפה שם. הפנים שלו היו כמו עיסה דביקה של דם ומורסה מעורבבים. הסיק מסקנה של הארמון הוא כבר לא ילך. הוא בינתיים לא יצא מהבית. ולו רק בגלל הבושה. וגם כפות רגליו התמלאו בפצעים מוגלתיים שהוא לא יכול אפילו לדרוך עליהם. אי אפשר לשאת זאת. אסתגר בביתי עד שזה יעבור. התיישב על כיסא מול חלון ביתו. ומרחוק הוא רואה יהודים מחממים דודי מים בשביל להתרחץ.
או, אם הייתי יכול לרחוץ את עצמי בקצת מים, להתנקות מהזוהמה הנוראה, המוגלה לא פוסקת, להיפטר מהצחנה הנוראה. אך לא, הוא לא יכול להזיל על עצמו אפילו טיפת מים אחת. הפצעים כל כך קשים למגע מים, שזה גורם איסורי תופת. איי איי איי, פעם היה מצב הפוך. הרהר לעצמו. אז היו היהודים ממלאים לי מים, מחממים אותם, בדיוק כפי שהתחשק לי. ואילו להם לא הייתי מרשה שיזלפו על עצמם אפילו טיפת מים. פשוט לא נתתי להם זמן אפילו להתגרד. והייתי מחרף ומגדף אותם, ומכנה אותם טמאים ומצורעים. וכעת צרעת הבעבועות הזאת נדבקה בו אישית. אוי לי ואבוי לי. אבל לא נורא, זה יעבור. כך חשב. אך האמת הובררה כמרה מאוד, שכן גם כששרה מכת השכין משאר מצרים, נדבקה בחרטומים בעקשנות רבה, מסרבת להיפרד מהם. עבדול קרים והחרטומים כמעט ולא יצאו מפתח ביתם, מתביישים ממכת השכין, שהפכה לצרעת רעה שדבקה בהם, ולא שרה מהם עד יום מותם. בפרק י"ח, מחר, מנגינת הבוקר הערבה העירה את פרעה משנתו. כל החליל הדק המשתלב בקולו המרטיט של הכינור, מתרונן בצלילי צלצל ענוג מיוחד, תוצרת אומנותית מצרית מובהקת, על רקע צלילי נבל עדין, התמזגו יחד ליצירת מופת מרנינה. על מה ולמה זה? נשמע מחר. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה